פתוח! שלום אקטי. שלום. ברצוני להוציא להורג לפני אני מלכה מסגורתי. היא רוצה לתפוס את מקומי, אני בטוחה בכך. אני אספר. ברגעים מסוימים אנשים הם אדונים לגורלם, ואם מצבנו שכל האשמה אינה בכוכבים, כי אם בנו עצמנו. מי שמתחיל לעשות את הרע מתבסס עליו. לא אתן לדבר לסכן את ממלכתי. עיקרה של הגבולה הוא בשיקול הדעת. רק טיפשים חסרי הרגשות אינם מבינים את הקינה. בבקשה ממך מלכתי, אל תעשי מעשים מקנאה. תני לה לחיות. לא תגנוב היא את כס מלכותך, הלא ממלכה אחרת ברשותה. השתדלי להיות טובת לב ורחמנית, השאירי אותה בחיים. מוכנה אני לפעול בסלחנות כרגע, אך אם תעשה עוד טעות אחת, לא אסלח יותר. כל איש וכל אישה רק שחקנים הם, כולם כניסות ויציאות להם, וכל אדם על פי תורו מופיע בתפקידים שונים.